הולכים שם? על בטוח, פרדי. הם נהדרים. אני צריך ללכת שם. להתראות, פרדי. וואו! היי ג'ייסון, רוצה פרח? בטח! וואו! תודה רבה! לאן אתה הולך, פרדי? אני מביא פרחים לסבתא נצחיה. ואתה, אל תיכנס לבעיות. חכה, גם אתה. להתראות! להתראות! שלום סבתא נצחיה, הרי לך פרח. תודה פרדי. מה קרה סבתא נצחיה? מישהו לקח את האוצר שלי. סבתא, סבתא האוצר שהכיל את כל דרעי החלפה? כן פרדי, חפש בחצר. או, זה גוסס. עד שנמצא את האוצר שלי, אין לנו אוכל. אנו נמצא את שק האוצר שלך, סבתא נצחיה. או, תודה לך, פרדי. הנה קרי חמת הבוטנים וג'לי הדגים למסע שלך. בהצלחה, פרדי. אל תדאגי, סבתא נצחיה. אני אמצא את דרי החלפה שלך. שלום פרדי, אוצר החלפה עדיין חסר. אני מתכוון לחפש את דירי החלפה שלך, סבתא נצחיה. בהצלחה פרדי. אל תדאגי סבתא נצחיה. אני מקווה שנמצא את האוצר בקרוב. זהו קרי חמאת הבוטנים והרקיחות האחרון של סבתא. שלום לותר, מה אתה עושה? אני מנסה לשחות במעגל. היי פרדי, אני מתערב שאינך יכול לשחות במעגל. זה קל. וואו, תן לי לנסות שוב. ראה לותר בקבוק. ובתוכו פתק. על השלט כתוב, כדי למצוא את שק האוצר של סבתא נצחיה, לך לעצמות הלוויתן הזקן. אהיה עשיר כשאמצא את האוצר הזה. עלינו למצוא את שק האוצר של סבתא נצחיה, כי שם נמצאים דירי החלפה. אם לא נמצא אותם מהר, כל הדגים ימותו. אעזור לך למצוא אותם, פרדי. מצאנו פרחח ים סגול. הבקבוק אינו כאן, בוס. אולי מישהו אחר מצא אותו קודם? אולי מישהו אחר מצא זאת קודם? כמובן שמישהו אחר מצא זאת קודם, ראש ספוג. קדימה, עלינו למצוא את הבקבוק, או שנהפוך למזון לקרישים. אבל בוס, אנחנו קרישים? הקונכייה לוהטת כל כך בהירה. הרווי שהייתי יכול לישון קצת, פרדי. אבל קונכייה זרוי, היא לוהטת כל היום, היא לוהטת כל הלילה. הרווי שהייתי יכול להחליף אותה, אוי אוי אוי. הקונכייה שלי הלוהטת. שלום הרמן, אתה נראה אפשרוני. אוי, הרווי שהייתי יכול לישון קצת, פרדי. אבל קונכייה זרוי, היא לוהטת כל היום. היא רואית את כל הלילה. הלוואי שהייתי יכול להחליף אותה, אוי אוי אוי.
הקוקייה שאימא רועדת. אז הייתי יכול לישון קצת. המלך יפגוש אתכם כעת. מצאנו פרחח ים סגול נוסף. שלום מלך סולטן. ברכותיי פרדי ולותר, ברוכים הבאים להרמוני, אורחים נכבדים. ממלכתי יפה ביותר, אך יופיין של פנינותיי רע ביותר. יש לי קפטן. מצטערת לותר, אל תזכיר את זה. גבי הקטן שלי תקוע בתוך מערה זו, אבל אינני יכולה להיכנס. תוכל למצוא אותו? כן, גברת הליבוס, נעזור לגבי. קטן שלי, האם תוכלו בבקשה לעזור לגבי שלי? כן, גברת הליבוס, נעזור לגבי. מצאנו פרחח ים סגול נוסף. זה לוח עץ. זו הדרך לעצמות הלוויתן הזה, כן. איזו פנינה יפה! אני מתערב שהמלך סרטן ישמח לקבל את זה. אבל פרדי, איך נעבור דרך הרשת כדי להגיע לפנינה? היי, ריי! לא תוכלו לעבור דרך רשת הסרטנים, אלא אם יש לכם את המשהו משהו אחלה שבעולם. אבל לא תוכלו לקבל אותו אם לא תיתנו לי את השעון. אנחנו הולכים להשיג שעון? חפשו בחצר הגרוטאות. זה מפתח. אני תוהה מה זה יפתח. אם תביאו לי שעון, אתן לכם תמורתו את המשהו משהו אחלה שבעולם. המשהו משהו אחלה שבעולם הזה יפתח לכם את הרשת. עצמות הלוויתן הזה כאן. הבית בבקבוק הבא. השלט מציין ש... לך לקניון העמוק. לותר, מצאנו רמז נוסף לאותם של סבתא מצחיה. הבית לותר, זועתם. בחיי בוס, עוד שר החלפה לו כאן? אני לא מבין למה יחבאת את כל הבקבוקים האלה. השארתי רמזים בבקבוקים כדי שאוכל למצוא את המקום בו התמנתי את האוצר. טוב, אם אתה לא מסוגל למצוא את אוצר החלפה, תצטרך לענות לאבא דיונון. בבקשה בוס, לא אבא דיונון. תירגע אבא דיונון,